אני רוצה לשמוע את נוגה, כי אנחנו קצרים בזמן, כן. אבל אפשר באמת להגיד שהקורונה מאחורינו? יש כאן שאלה אפידמיולוגית שאילה יכולה לענות עליה. אני יכולה לומר לך שאנחנו באמת חיים כאן בצורה נהדרת, והייתי בקפריסין לפני 3 שבועות, זה כמו לחזור אחורה בזמן לחודש מרס. עכשיו השאלה שלנו, ויש עכשיו ממשלה חדשה, עוד מעט תהיה ממשלה חדשה, לא חשוב איזה, אם תוקם עוד מעט ממשלה, השאלה היא מה אנחנו לומדים מזה. אנחנו הגענו למשבר הזה, ואנחנו התגלנו בהתחלה שלו, קבלת החלטות הזויה. ואני מדברת מתוך נמל התעופה בן גוריון, שזה תחום שאני מסקרת אותו כבר הרבה מאוד זמן, ואם אני מסתכלת על מה קורה בנתב"ג עכשיו, ואילה חלוקה עליי, אני חושבת שכל קבלת ההחלטות של ממשלת ישראל, לגבי מה שקשור לנמל התעופה בן גוריון, היא פשוט עקומה. לא יכול להיות שרגע, שנייה, רגע, אני מסכימה. יש לנוגה עוד משפט ואנחנו מסיימים, כן. לא יכול להיות שבמדינה מתוקנת יושבים אנשי מקצוע, אנשי רשות שדות התעופה ונמל התעופה בן גוריון, כבר בחודש מרץ שאנחנו רק נכנסנו לסגר, ורואים וקוראים את התחזיות שהדבר הזה יישאר איתנו עד 2024, כן, זה יישאר איתנו עד 2024. חייבים לסיים. והם מבינים שלא צריך להקים מעבדה בנתב"ג, ולא נשאר לי זמן לדבר על זה, אז פעם אחרת. הלוואי והיה לנו עוד זמן. תודה רבה לכם, חברים. תודה. אלמוג וליאור, אנחנו חוזרים אליכם. יש כאן בעיה? I believe Israel has become the world's lab right now, because